שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. אכלתי עכשיו מק רויאל, והוא לא היה לרוחי. הייתי מעדיף לאכול גלידה. גלידה הזמינה אותי לחרדל! לא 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 לא. עמדתי בתור של מקדונלדס, אני מסתכל סביבי ואני רואה כולם שמנים. ולא שמנים ישראלים רגילים. אני מדבר איתכם על שמנים שמנים, כאילו אמריקאים, או ביס. אתם יודעים, אנשים שאוהבים לאכול עוד ביס. כולם שמנים, ואני אומר לעצמי, וואי, איזה רזה אני. אני אזמין רק מק רויאל, בלי ארוחה. ובערב אני אתאמן, בגלל שאני רזה. אני רזה, תראו איזה שמנים, תראו את זאת, הכל משתפל לה. תראו איזה שמנים, שומנים מסביבי. ואז הגיע תורי, והיא שאלה, מה בשבילך? אמרתי, מק רויאל. ואז היא אומרת לי, אתה רוצה להגדיל את הארוחה? אז אמרתי לה, לא. ואחרי שנייה הבנתי שהזמנתי ארוחה בעצם. אבל אז אמרתי, לא נורא. גם ככה אני רזה. תראו את השמנים מסביבי. אני רזה, אני יכול להרשות לעצמי ארוחה במקדונלד. לא נורא. אני אזמין, במקום צ'יפס ענק, לא הגדלתי, נכון? לא יהיה לי צ'יפס ענק. יהיה צ'יפס גדול מאוד. וגם הקולה, הזמנתי קולה זירו. זה דיאט, זה לא משמיע. ואז אמרה, אתה אוכל כאן או לארוז לך? אמרתי, לארוז, בגלל שאני אוהב טייקאווי, אני אוהב לקחת הרחק. אני אוהב לקחת את האוכל הרחק מהמסעדה אל ביתי. כן, זהו ביתי. אני אוהב את הפרטיות של הבית, בגלל שזה מקנה לי הרגשה של פרטיות של הבית. זה אווירה ביתית. אפשר לתקוע גרפסים גם, אתה לא צריך להתחשב באחרים. אז הבאתי את זה הביתה ו... דרך אגב, איזה גאוני זה. אתה רוצה להגדיל את הארוחה? זה משפט גאוני. תחשבו כמה אנשים באים לאכול רק בורגר, ואז היא אומרת להם, אתה רוצה להגדיל את הארוחה? ואז הוא אומר, לא. ואז נהיה ארוחה. מיליארדים הם עשו רק בגלל המשפט הזה. אתה רוצה להגדיל את הארוחה? זה שיווק גאוני. לא משנה. אני בא הביתה, מפזר את הצ'יפס בקערה. איזה קערה? מה קערה? אין לך קערה בבית. נכון? יצא לי המילה קערה. התכוונתי צלחת. אני מפזר את הצ'יפ זה בצלחת. מפזר את הצ'יפ זה בצלחת, ואז אני שם קטשופ. עכשיו, אני שם בצד. אני לא מאלה ששמים את הקטשופ על הצ'יפס. איזה מגיל זה לשים את הקטשופ על הצ'יפס. ברגע שאתה שם קטשופ על הצ'יפס, אתה מגיע למצב שאתה או שתלכלך את הידיים בקטשופ, או שתיאלץ להביא מזלג. בכל מקרה זה תרחב וזה לא נוח. תשים את הקטשופ בצד, כמו בן אדם, ואז אתה יכול לשלוט בכמות של הצ'יפס, בכמות של הקטשופ, רם, נם, נם, הם, נם, נם, הם, הם, לא, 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 לא. אחרי זה שדיתי את הקולה, מגיל, זה לא קולה זירו בכלל, זה, מה, הם הכינו את זה לא יודע, תרכיז? פלאח, חייבתי את זה, גועל נפש. אני אוהב קולה זירו אורגינל, לא תחרה של מקדונלדס, מה זה? אחרי זה אני אוכל את המק רויאל שלי, אני רואה, שמו לי הרבה חסה, הם הפריזו בחסה, אני מתחיל להוציא את החסה. איכס, איכס, זה בריא מדי. אני הזמנתי מזון מהיר, אני לא רוצה חסות וכאלה. בסוף נהיה לי על הצלחת, על הקערה, על הקערה. שתוק, יא חרה. היה לי על הקערה מזון בריאות, סלט חסה עם רוטב כזה. לא משנה. אתם יודעים מה זה בלדי? אף אחד לא יודע מה זה בלדי, בלדי. ראיתי תוכנית בישול, והוא אמר, אני אשים חציל בלדי. שאלתי אנשים, מה זה בלדי? מה זה בלדי? אפילו אני לא יודע איך לבטא את זה. כל אחד נותן תשובה אחרת. אף אחד לא יודע מה זה באמת בלדי. כל אחד חושב שהוא יודע, אבל הוא לא יודע. אומרים לי, זה מובחר, זה טרי, זה כפרי, זה בלי חומרי הדברה. כל אחד אומר משהו אחר, והוא בטוח שהוא צודק, אבל אף אחד לא יודע. נמאס לי מהתוכניות בישול האלה, בכל פינה. אתה רק עובר ליד טלוויזיה, אתה רואה תוכנית בישול, תוכנית בישול פה, תוכנית בישול, השתלטו על לוח השידורים. כל פינה, תוכנית בישול. ומעצבנים אותי השפים הפלצנים האלה, בגלל שהם תמיד מכינים אוכל טעים, ואז הם הורסים אותו. שמים פתאום צדפות, צלפים, טחינה, שמנת, הורסים הכל, הורסים את זה. אני אומר לו, אתה שף דביל. אתה הרסת את התבשיל. חתיכת מפגר, נמאס לי.
כל פינה יש תוכנית בישול. אני לא מבין למה יש כל כך הרבה תוכניות בישול. אני מבין למה, בגלל שזה כמו פורנו. זה כמו פורנו, זה ממריץ את המיצים, אתה רואה את זה, אתה רואה את כל הבשר, זה כזה, זה פורנו שאתה יכול לצפות עם הילדים. בגלל זה זה פופולרי. בכל זאת אני שונא את כל השפים הפלצנים האלה. אני, בגלל ששמתי סויה, אני לא צריך להמליח את התבשיל בגלל שהסויה מלוכה. חבל שאתם לא יכולים להריח. יופי, שמעתי את אותו משפט לפני חצי שעה בתוכנית בישול שעברה. יא אללה, עם התוכניות בישול האלה. היה מצחיק אם היו מביאים, במקום שף פלצן, היו מביאים שף של מקדונלדס. כלומר, ילד בן 15 עם חצ'קונים. אתה שם בשר, וחסה, ועגבניה, ואז אתה מוסיף חרדל!